ראשון, מסע עולמי ללאוס, מסע לעולם אחר. מסע עולמי עם אייל פלד, ראשון 8:30, ערוץ 2, תל אל. הפרקים החדשים של זבנג. אני רוצה שתשננו אותם. שבת 8:30. ושתכתבו לי סיכומים שלהם. קודם זבנג, אחר כך שם, שעונה החמה שבת. שלום רב לכם, עכשיו חצות ואנחנו עם החדשות. שני בני אדם נפגעו בעוד מתח קטיושות לעבר יישובי אצבע הגליל בשעה האחרונה. בקריית שמונה נמצא עכשיו כתבנו מנחם הורוביץ. מנחם, תן לנו תמונת מצב עדכנית. כן, ובכן, בדקות האחרונות מתחי קטיושה כבדים מאוד לעבר קריית שמונה ואצבע הגליל. אנחנו מקבלים דיווחים על נפגעים, גם נפגעים קשה מאוד בזמן האחרון, בדקות האחרונות, כאן בקריית שמונה. פגיעות ישירות של שני מתחי קטיושה. המתח הראשון החל סמוך לשעה 11:15, סמוך לשעה 11:40, מתח נוסף של קטיושות. כאמור, ישנם נפגעים. אנחנו רואים עכשיו תמונות של הפגיעות, נראה שהפגיעות קשות ביותר. פגיעות קשות ביותר במרכז קריית שמונה, כאמור, ישנם נפגעים אשר בדקות האחרונות אנשי מגן דוד אדום וכוחות הביטחון שנמצאים כאן חילצו את הנפגעים מתוך ההריסות והביאו אותם לחדר המיון הקדמי של בית החולים בצפת כאן בקריית שמונה. מדובר גם על מתחי קטיושות לעבר אזורים נוספים? כן, אנחנו מקבלים גם דיווחים על נפילות במקומות נוספים בגליל המערבי, שמשם לא נמסר לי עד לרגע זה על נפגעים או על נזקים. התושבים כאן בקריית שמונה או ביישובי גבול הצפון נדרשים להמשיך ולהישאר במקלטים. בשעות האחרונות שרר כאן שקט, והנה שוב סמוך לשעה 11:15 מתחי קטיושה כבדים מאוד לעבר קריית שמונה, נפגעים קשה מאוד בשעות האחרונות כאן. מנחם, הנשיא עזר ויצמן הגיע הערב לקריית שמונה כדי לנסות להרגיע את התושבים. בוא נשמע כמה דברים שאמר הנשיא ויצמן. אני מבקש עד כמה שמותר לי לבקש מתושבי הקריה שעוברים כבר שנים של סבל ותלאות, שהתעזרו עוד בטיפונת סבלנות. אני יודע שזה לא קל לשמוע, לי לא קל לומר את זאת, אבל אני מבקש את זאת. מנחם, אני מבין שהדברים האלה של הנשיא לא ממש הצליחו להרגיע, ועוד הערב לפני מתח הקטיושות האחרון היו הפגנות די סוערות בקריית שמונה. כן, ובכן, מאות מתושבי קריית שמונה יצאו הערב לרחובות. הם דרשו שהדרג המדיני יאשר מיד לדרג הצבאי כאן בפיקוד צפון, יאפשר לו לתת תגובה להסלמה שחלה כאן בימים האחרונים, בשבועות האחרונים, ביישובי גבול הצפון, כאשר כמעט מדי כמה ימים המחבלים יורים קטיושות לעבר אצבע הגליל והגליל המערבי, הם יורים גם מרגמות לעבר יישובי קו הגבול, לעבר המוצבים הקדמיים. ואכן, לאחר דיונים שנערכו הערב בקבינט הביטחוני, הוחלט לפתוח במבצע נרחב מאוד בלבנון, בשלב זה על ידי מצח האוויר, אשר מפציצים כבר כמה שעות לסירוגין. אז בוא רגע, תעצור כאן, אנחנו נראה עכשיו את התמונות ונחזור אליך מיד אחרי זה. ובכן, מטוסי חיל האוויר תקפו ערב בלבנון. תקיפה ראשונה הייתה על תחנת הכוח בעיירה ג'מהור המספקת חשמל לביירות. כתוצאה מן הפגיעה קבע חשמל בחלקים של הבירה הלבנונית. מדיווחים מביירות עולה כי שלושה נהרגו מן ההפצצה הזו ועשרה נפצעו. התקיפה השנייה הייתה דרומית לנהר הליטני. מדרום לבנון נמסר כי מסוקים של חיל האוויר ירו ופגעו בבית ספר בכפר מג'דל סילים, ממנו נוהג החיזבאללה להפעיל ירי מרגמות וטילים לעבר חיילי צה"ל וצד"ל. לפני זמן קצר נמסר מלבנון כי מטוסי חיל האוויר תקפו גם מטרות של החיזבאללה באזור באלבק שבבקעת הלבנון. מקורות בלבנון מוסרים כי גם הגשר על נהר הזהרני שמוביל לכיוון הבתיה הופצץ ונהרס. תקיפת מטוסי חיל האוויר באה כתגובה לירי הקטיושות אחר הצהריים לעבר ישראל, זאת לאחר שבכפר קבריחה שבגזרה המרכזית שמחוץ לאזור הביטחון נהרגה אישה אחת מהפגזות של צד"ל. מנחם, אנחנו חוזרים אליך. עכשיו צפוי לילה לא שקט, מטוסי חיל האוויר מחד, ירי קטיושות מן העבר השני. כן, זה מה שמתרחש כאן בשעות האחרונות, אבל הערב הזה כמדומני הכותרת המאוד מאוד מפחידה, הייתי אומר, כאן מאחורינו בקריית שמונה. נפגעים הערב הזה בקריית שמונה כתוצאה מירי טילי קטיושה לעבר קריית שמונה, לעבר אצבע הגליל.
התושבים בקריית שמונה במקלטים, רבים מתושבי גבול הצפון, עזבו בשעות האחרונות את יישובי קו הגבול, וזאת מתוך הרגשה שפה לא יהיה שקט בימים הקרובים, הפצצות של חיל האוויר מחד וירי קטיושות ומרגמות לעבר האזור שלנו. מנחם, תודה רבה לך בשלב הזה, תישאר איתנו, אנחנו עוברים עכשיו לכנסת, משם נמצא עכשיו שר החוץ אריאל שרון. האם השר שרון נמצא איתנו עכשיו בשידור? כן, יוסי, השר שרון נמצא כאן לידינו. קודם כל נספר על התקדמות גדולה מאוד משא ומתן בין ישראל אחת לבין ש"ס לבין אגודת ישראל. אילן. מה שאנחנו לא יכולים לומר כל כך על המצב עם הליכוד. אם אתם רוצים לשאול אותו כמה שאלות על המצב בקריית שמונה, בבקשה. כן. לא, לא יכול, אין לו אוזנייה, אז הוא לא יכול לשמוע. מה שנוכל לשאול אותו, רק בבקשה, השר שרון, שמענו על שני נפגעים הערב בקריית שמונה, המצב שם עושה רושם די קשה. מה התגובה שמתכננת הממשלה? טוב, מה שמתכננת הממשלה זה היא תקבל החלטה. ודאי אין טעם לדון בזה כאן. מה שברור דבר אחד, שצריך להילחם בטרור בכל כוח, וצריך להבין שהטרור הזה הוא כלי בידיה של סוריה להפעלת לחצים על ישראל. ולכן אני יכול רק לומר את עמדתי שלי, יש להפריד לחלוטין בין רצון לקיום מסע ומתן עם סוריה ללא תנאים מוקדמים לבין הטיפול בפרשת לבנון. האם אתה יכול להבטיח לתושבי קריית שמונה, איך אתה יכול להרגיע אותם או להבטיח להם שהלילה בכל זאת יעבור עליהם בשקט? תראה, אני לא באתי בתור מרגיע לאומי. אני יכול רק להתריע על דבר אחד, שבטרור צריך להיאבק ולמצוא כל דרך לטפל בו, ואין פשרה עם הטרור, לא עם הטרור הפלסטיני ולא עם הטרור בלבנון. אין פשרה עם הטרור. אילן, אני רוצה להפנות, אילן, אני רוצה באמצעותך להפנות אולי עוד שאלה לשר שרון, תעצור אותו לפני שהוא הולך. כן, עוד לא הולך. הרמטכ"ל אמר היום שכבר פעמיים ביקש הצבא לפעול בלבנון בהפגזות הקודמות של החיזבאללה, והדרג המדיני לא נאתר. למה הוא המתין בעצם עד עכשיו? השר שרון כעת עונה, יוסי, לשאלה אחרת. תשאל, הרמטכ"ל ביקש לפעול בלבנון, הממשלה לא אישרה לו, מדוע? אני אינני חושב שזה תפקידו של רמטכ"ל להסביר ולפרט מה הממשלה אישרה לו ומה לא אישרה לו. מופז טעה בדברים שלו, זאת הייתה טעות? אין זה תפקידו... חריגה מסמכות? אין זה תפקידו של רמטכ"ל לעסוק בהחלטות מדיניות. תפקידו של רמטכ"ל לבצע את מה שמוטל על ידי הדרג המדיני בצורה הטובה ביותר, היעילה ביותר. זה תפקידו של הצבא. תודה רבה לשר שרון. יוסי. אילן, תודה רבה לך בשלב הזה. אנחנו עוברים למנחם הורוביץ, יש לך עדכון ממש מהרגע האחרון. כן, ובכן, אנחנו יכולים למסור בשעה זו ששני בני אדם נהרגו הערב בקריית שמונה, אדם שלישי נפצע קשה מירי טילי הקטיושה הערב בין השעות 11:00 ל-11:45 לעבר קריית שמונה. הטילים פגעו פגיעות ישירות במבנים ציבוריים כאן בקריית שמונה, שם היו אנשים שעסקו בפעילויות שונות הקשורות לביטחון התושבים כאן בקריית שמונה. כאמור, שני בני אדם נהרגו, יש עוד פצוע ככל שאני יודע, מצבו מוגדר קשה, והם בשעה זו מקבל בשעה זו טיפול רפואי בחדר המיון הקדמי בקריית שמונה. מנחם הורוביץ, תודה רבה לך. אם כן, שני הרוגים הלילה במתח הקטיושות ופצוע אחד קשה. אנחנו נסיים כאן את המבזק הזה רק עם מזג האוויר לסיום. בסוף השבוע תהיה הקלה בעומס החום, הטמפרטורות יהיו נמוכות יחסית לעונה. עד כאן המבזק הזה, אנחנו נשוב במהדורת הבוקר, במהדורה נרחבת, וכמובן נעדכן גם באירועים בקריית שמונה וגם בענייני הקואליציה. לילה טוב לכם.